התמודדות עם מחשבות טורדניות. בעיה אוניברסלית, בטח בתרבות המערבית. אני חושב שהתחלק העולם לשניים. אנשים שמודעים לכך שהמחשבות שלהם טורדניות ואנשים שלא. אבל מתישהו בחיים של כמעט כל אדם הוא מתמודד עם מחשבה טורדנית כזו או אחרת. ואני חושב שאנחנו מאוד סובלניים אל מול התופעה הזאת, כי אנחנו חושבים שהיא רגילה, שככה זה אמור להיות, שהשכל שלנו, המוח שלנו אמור לעבוד ללא הרף, לטחון לנו טוב עמוק בנשמה, בנפש שלנו. מהבוקר עד הערב אין ספור מחשבות מתרוצצות, נעות במישורים שונים, בכיוונים שונים, נוגדות אחת השנייה, ובעיקר מסרות הרגשה מאוד עמקה של חוסר שלווה, פחד, חשש, וכל דבר שמגיע מהמחשבה. יש לנו גם מחשבות אוהבות, יש לנו גם מחשבות חיוביות, יש לנו גם הרבה מחשבות ניטרליות. אני חושב שהיום רוב המחשבות שלנו הן שליליות בדרך כזו או אחרת. יש אנשים שמאוד לא הסכימו איתי והתנגדו לכל מילה שאני אומר פה בנוגע למחשבות שלהם, זה בסדר חברים. אבל מי שרוצה להשיג מצב תודעתי של שכל רגוע, צריך לקבל כלים בשביל לעשות את זה, אבל כלים לא מספיקים. כי כמו שאמרתי, ואני אמשיך להגיד שוב פעם ושוב פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אנחנו לא יכולים להגיע למצב תודעתי של שלום פנימי עד שלא נשנה את הזהות שלנו. המחשבות שמטרידות אותנו, שחופרות לנו בשכל, שרצות כל היום הלוך ושוב, הפחד, החרדה, החשש, וכל אחד והחבילה שלו וההתמודדות שלו, ולהרבה מאיתנו יש התמודדויות מאוד מאוד קשות. הן יושבות על החלק בשכל שלנו שמפוצל, שהוא חושב שהוא נפרד, שם הזהות שלנו יושבת. אנחנו לא יכולים להגיע לשלום פנימי אם לא נעשה את השינוי זהות הזה, אם לא נבין שמה שאנחנו באמת זה דבר מאוד שונה בתכלית ממה שאנחנו מאמינים שאנחנו, וכמובן שהספר יום אחד בלבד מדבר על זה, אבל זה כאילו משהו יותר מדי גדול להגיד, כי בעניין צריך כלים איך לעבוד איתם. אז אמרנו שהמחשבות, צריך להבין איפה הן יושבות, אז המחשבות שמטרידות אותנו, המחשבות הטורדניות שלנו, כמו כמעט כל המחשבות שלנו, יושבות על הזהות המפוצלת שלנו, על החלק בשכל שלנו שמרגיש שהוא נפרד. אז זה דבר אחד שאנחנו צריכים להניח ולהסכים עליו. דבר שני, זה שהן לא ממשיות. הקושי הכי גדול בהתמודדות שלנו עם מחשבות טורדניות, עם פחדים, חרדות, שבעצם יושבים במחשבות, כן? מחשבה מעוררת רגש, אבל בסופו של דבר יש שם מחשבה מאחורי הדבר הזה. היא האמונה הבלתי מעורערת שהדבר הזה אמיתי וממשי, הוא ממשי. זאת אומרת, אמיתי, ואנחנו צריכים עכשיו להתייחס ולפתור משהו אמיתי. חברים, כל מחשבה טורדנית, ככל שתהיה, מטלטלת ככל שתהיה, שיכול להיות שעברתם איתה שנים ארוכות, או רגעים מאוד מאוד קשים לך שהביאה לכם לחיים, ולא משנה כמה סבל וצער הדבר הזה הביא לכם לחיים. אתם צריכים להבין, וחשוב שתבינו, שהיא לא ממשית. מה זאת אומרת היא לא ממשית? היא תיעלם למקום שממנו היא באה. אין לה ממשות קונסטנטיבית שמגיעה מסדר גבוה יותר. היא תוצר של זהות מפוצלת, והיא תיעלם ביחד עם הזהות המפוצלת הזאת. אז חשוב להבין שאין פה שתי כוחות, המחשבות הטובות לא נלחמות נגד המחשבות הרעות, האור לא נלחם נגד החושך, השמיים לא נלחם נגד הגיהנום. חשוב מאוד שתבינו את זה, אולי אתם לא מבינים למה אני אומר את זה, אבל חשוב מאוד שתקשיבו למילים האלו. לא משנה איזה מחשבה, מפחידה ככל שתהיה, מטרידה ככל שתהיה, מטלטלת ככל שתהיה, שהייתה לכם אי פעם, היא לא ממשית. זאת אומרת שהיא ברת חלוף. חשוב להניח את זה. אחרי שהבנו שהיא ברת חלוף והיא לא ממשית, אנחנו יכולים להתחיל להפריד אותה מהזהות שלנו. הרבה פעמים אנחנו לא מצליחים להתנתק למחשבות טורדניות, כי אנחנו מזהים את עצמנו איתן, אנחנו מאמינים שהמחשבות האלו מגדירות את מי שאנחנו, את מה שאנחנו הם חלק מהזהות שלנו, ואיזה אדם לא רוצה לשמור על הזהות שלו. כל הקונפליקטים שיש בעולם הם קונפליקטים שיושבים על זהות בסופו של דבר. לכן אפשר להגיע לשלום פנימי רק בתוכך. אפשר להגיע לשלום רק בתוכך. טוב, הספר מציע שני פרקים שמדברים על מחשבות. הפרק הראשון הוא פרק שנקרא התמודדות עם מחשבות.
והפרק השני מדבר על פרק שלדעתי הוא אחד הפרקים הכי משמעותיים, חזקים, חשובים שיש בספר כולו, וזה התוכנה. אז התוכנה זה פרק מאוד מאוד חזק, ואנחנו נקרא חלק ממנו ולא את כולו. אתם יכולים ליצור את הפרקים באתר שלי, לגשת לשם, ועד להודעה החדשה אתם עדיין יכולים להוריד את החלק הראשון. זאת אומרת, כל הטקסט, בלי הקלפים של הספר שלי, בחינם, בלי כסף. והסיבה שזה בחינם זה כי אנחנו רוצים שיהיה לכם כלים, ויש מאחורי מה שאנחנו עושים חזון. זה כמובן שיש לזה עלויות לספר, וכמובן שזה, אנחנו צריכים להשקיע בזה הרבה מאוד זמן, אבל אנחנו רוצים שזה יהיה לכם כמה שיותר נגיש, ולכן אתם יכולים לגשת לזה כבר היום, כבר עכשיו, אל תחכו. לכו לאתר ותורידו את זה. התוכנה. זו תפיסה חשובה מאוד שיכולה לסייע לכם להתמודד עם מקומות האפלים והלא מודעים ביותר בתוככם. משם לערוך ניקוי אורוות יסודי, כדי להגיע בסופו של דבר למצב תודעתי שאתם מבקשים, מצב תודעתי של שלום פנימי. אתם מכירים את זה, הקוף המדבר, אותו חלק בתוככם שללא ערף מקטלג, מייחס משמעויות לדברים ושופט, אותו חלק שאומר שוב ושוב ושוב דברים על מי שאתם, על מה שאתם מרגישים וחושבים. הסיפור הזה שרץ ברקע כל הזמן, תנסו להזין לזה יום אחד, אתם תגלו הרבה דברים מעניינים. אתם שומעים אדם אהוב אומר שהוא כזה או אחר, או את ההתרעמות הפנימית שלכם, אוף, למה אני אף פעם לא מצליח, למה אני לא כזה, למה אני כזה, למה אני לא טוב בזה, למה אני לא טוב בזה. התבוננו יום אחד במחשבות שלכם, בתבניות שלכם. די מהר תראו את התוכנה שלכם פועלת בעוצמה. תבחינו בה גם אצל אחרים. התוכנה הזאת נדמת כבעלת חיים משל עצמה. היא עובדת בלי הפסק, יום ולילה. ממלאת את שכלכם באינסוף קולות, שלעיתים אף מתנגדים זה לזה. פחדים שעולים שוב ושוב, חרדות, כעס, שנאה, הכל קורה בכם באופן כמעט אוטומטי. רץ ורץ ומתיש אתכם. לפעמים אנו שבויים כל כך תחת הקול הזה, עד שאנו הופכים לחסרי אונים מולו. התוכנה הזאת, פרי יצירתכם, פרי יצירתנו, היא השופט הפנימי. היא מחליטה מה המשמעות של כל דבר. היא גם מתוחכמת מאוד, יש לה יכולות גבוהות של שימור עצמי. כל דבר המאיים עליה זוכה מיד לביקורת. יכול להיות שחלקכם קצת כועסים עכשיו על מה שאני אומר. באמתחתה עוד כלים שתפקידם להחזיק אתכם תמיד תחת שליטתה. העייפות מתפרצת למשמע תוכן שלא תואם אותה. שיעמום או ניסיון לברוח לעיסוקים והסחות דעת המסיטים את אור המודעות שלכם ממנה לעבר דברים אחרים. חשדנות רבה כלפי כל מסר שעלול לגרום לכם להפסיק להזדהות איתה, ואף רשות מתפרצת כלפיכם וכלפי אדם אחר המאיים על שלמותה. אחד הדברים הכי חשובים שלמדתי הוא להתבונן לדבר הזה כעל תוכנה. תוכנה. נכון, זה משהו שהוא קיים, כביכול בתוכי, אני עושה ככה כי אני מניח את מממשותו. נדמה שיש לו חיים ורצונות משל עצמו, המחשבות שלכם רצות בהפסק, הן רצות, אתם לא שולטים בזה, זה שם, זה תמיד רץ, כאילו שזה חיים משל עצמו. נדמה שיש לו רצונות משל עצמו, אך הוא עדיין משהו שאני יצרתי, ולי ולכם יש את הכוח לשנותו. התמודדות עם התוכנה הזאת, ויש מי שיכנו את האגו, היא אחת מהאתגרים הגדולים ביותר שעומדים לפני אדם המתעלה ושב הביתה. קודם כל מפני שזה כל מה שאנחנו מכירים, ואנו זקוקים לכלים שונים שיאפשרו לנו להפסיק להזדהות איתו, ושנית, משום שהשקענו בו, כל אחד מאיתנו כל כך הרבה שנים של תשומת לב והגנה פעילה, כמו שאמרתי מקודם, עד שאנו מזהים את התוכנה כמי שאנחנו, כחלק בלתי נפרד מאיתנו, אנחנו ממש יכולים להרגיש מאוימים כשהתוכנה הזאת, המחשבות האלה, התוכנה הזאת שרצה כל הזמן, שהיא עומדת למבחן, עומדת לסימן שאלה. וברור שאנחנו ננסה להגן על עצמנו, לזהות שלנו, עד שאנחנו נגלה שאנחנו בכלל לא הדבר הזה, וזו המטרה שלשמה אנחנו התכנסנו בכלל. התוכנה הזאת פועלת כך שהיא ניזונה מהזדהות איתה בשלב הראשון, ובשלב השני מההתנגדות שלנו אליה. אנחנו מדמים אותה למילים עשויות פלסטלינה. אז דמיינו את השכל שלכם כדיסק ויניל מסתובב. אם אתם, למבוגרים יותר ביניכם, התקליטים שמסתובבים על הפטיפון. והמחשבות שלנו כמו כדורי פלסטלינה קטנים שנמצאים על הפטיפון. ואלה המחשבות הטורדניות. עכשיו, הן נמצאות שם, כי הן חלק מהתוכנה שיצרנו. וכל פעם שאנחנו מגיבים, מתנגדים,
מגיבים בכל דבר שהוא לא התבוננות, חסרת הזדהות. אנחנו שווים ומצמידים את החלקים האלה של הפלסטלינה, את הכדורי פלסטלינה האלה לדיסק. והדבר היחיד שיכול לאפשר למחשבות הטורדניות האלה, המחשבות הטורדניות שלכם שאתם מבקשים לפתור, חברים, אין פה מטה קסמים, זה לא קחו תרגיל וזה ייעלם, זה לא עובד ככה, אנחנו צריכים לעבוד קשה כדי שזה קשה, לאתגר, להשקיע משאבים. אז הדבר היחיד שיכול לעזור למחשבות האלה, הטורדניות האלה, לחלוף מהשכל שלנו, מההתנסות שלנו, הוא חוסר הזדהות, התבוננות, חסרת הזדהות, קרה. כמו שאתם מתבוננים במשהו שהוא חסר משמעות לחלוטין, עלה שאף במורד הרחוב, שום משמעות. מתבוננים על זה. זה הדבר היחיד שגורם למחשבות האלה לצאת בעצם לפסוח מהשכל שלכם, לצאת מהשכל שלכם ולהיעלם. אז כל פעם שאתם תגיבו למחשבה הזאת בהזדהות, בהתנגדות, בכל דבר שהוא לא התבוננות קרה, אתם בעצם שווים ומחזירים מעתקים את הפלסטלינה, את הכדור פלסטלינה הזה לשכל שלכם, לדיסק ויניל שמסתובב. וכשאתם עוזבים ונותנים לשכל לרוץ ומפסיקים להזדהות, לאט לאט הסיבוב, המהירות של הסיבוב של הדיסק תעיף את המחשבות האלה לאט לאט החוצה, והם ינמו התודעה שלכם. כשהמחשבות הטורדניות שלכם ייעלמו, הם ייעלמו, לא יהיה לכם רגע של הערה ותגידו, וואו, המחשבה הזאת תפסיקה להטריד אותי, היא פשוט תיעלם. היא פשוט תיעלם ללא כלום שהיא באה ממנו. לא יהיה לכם איזשהו רגע של, וואו, פעם היה לי מלא מחשבות טורדניות. עצם העובדה שאתם חושבים, נזכרים במחשבות טורדניות שהיו לכם, סוג של מחזירה אותם למודעות שלכם, להתנסות שלכם. כשהמחשבות טורדניות נעלמות, אתה פשוט חי בלעדיהן, ואתה חי בזה בסדר גמור, והרבה יותר טוב לך. אבל אין רגע של התגלות, בחוויה שלי בכל אופן, או רגע של הערה, שאומר, וואי, אין לי מחשבות טורדניות, הן פשוט נעלמות. אני אסכם ואגיד שההתמודדות עם המחשבות הטורדניות, בעצם עם השכל שלכם, עם הנפש שלכם, זו הולכת להיות ההתמודדות, ואתם חלקכם כבר יודעים את זה, אתם חלקכם אולי צעירים, רובכם אני מניח שלא. זאת הולכת להיות ההתמודדות הכי משמעותית, ארוכה, מאתגרת, שתהיה לכם בעולם הזה. כי הזהות המפוצלת שלנו גורמת לנו, כולנו הגענו לפה בשביל לחוות את זה. כולנו הגענו לפה בשביל להתעלות מעל זה, בשביל ללמוד חזרה את הזהות האמיתית שלנו. זה הסיבה שאנחנו פה. כל אחד בדרכו, כל אחד בהיבטים שבהם הוא עושה את זה, אבל בשביל זה אנחנו פה. המחיר שאנחנו משלמים על הזדהות עם התוכנה הזאת, עם הקוף המדבר הזה, עם האגו הזה, היא עצומה. היא עצומה. אני מאמין שכל רוע כביכול שיש בעולם הזה נובע מהדבר הזה. כי כל הדברים האלה הם היבטים של חושך. כי הזהות המפוצלת אומרת שאני נפרד ממך ואתה נפרד ממני. והזהות האמיתית שלי אומרת שאנחנו אחד. ואם אנחנו אחד, אני לא יכול להתנהג אליך באיזושהי צורה שהיא לא אדיבות, כנות, פשוט להתנהג אליך טוב, כי אתה אני, אז איך אני רוצה להתנהג אליך? אני לא אעלה בדעתי לפגוע בך, לנצל אותך, להכאיב לך, לתקוף אותך, זה פשוט לא הגיוני, כי אני זוכר שאנחנו אחד, והזהות הזאת שאני מדבר עליה, שאנחנו מבקשים לזכור אותה, ועושים את הדרך הארוכה הזאת כדי לזכר מי אנחנו, זאת הזהות הזאת. הזהות שמגיעה מסדר גבוה יותר, הזהות של מי שאנחנו באמת. היופי היא שהיא לא משתנה. אנחנו לא יכולים לשנות אותה, אנחנו לא יכולים להפסיק להיות מי שנבראנו להיות. אנחנו יכולים לעשות, אין איזושהי משמעות. חברים, אתם יכולים לקחת עוד 1000 גלגולי חיים. תתנגדו, תילחמו, תעשו מה שאתם רוצים. זה לא באמת משנה, אתם תגיעו לאותה נקודה בסופו של דבר. אני מציע לכם דרך לקצר, דרך קיצור, לא דרך קלה, לא אמרתי את זה, אבל דרך קיצור, מהירה יותר. וכדי לעשות זה אנחנו צריכים לזכור מי אנו. וככל שאנחנו נתקרב למי שאנחנו באמת, המחשבות הטורדניות שלכם יתפיידו. ברמה כזאת שאתם בכלל תשכחו שהם היו קיימות אי פעם, שזה מצבן הטבעי, לשכוח בכלל שהם היו קיימות. זה אומר שבאמת נרפאנו. עד לפעם הבאה.